שלום לכולם, אני שגיא, זה נאפו, והיום אנחנו נפתח את הקופסה ונעשה סקירה למתן אלחוטי של חברת בסוס. מתן אלחוטי של 15 וואט, אמור להיות מהיר יחסית למתנים האחרים שהיו לי, שהיו 10 וואט, שזה היה ממש איטי, ויש אפשרות גם להטעין בו שני מכשירים במקביל, ויש לו גם מנגנון הגנה שברגע שהמכשיר שנטען בו מגיע ל-100, אז המתן נכנס למצב שינה, וככה זה שומר גם לנו על המכשיר ועל המצב של הסוללה שלו. אז באמת יהיה מעניין לבדוק אם הוא באמת טוב ואם הוא מתאים מהיר. אז יאללה, בואו נבדוק את זה, פתיח ומתחילים. אז את המתן האלחוטי של חברת בסוס הזמנתי מאלי אקספרס, הוא עלה לי 63 שקלים והגיע תוך 3 שבועות. בואו נפתח את הקופסה ונראה מה קיבלנו, אחרי זה גם נעבור על הנתונים שלו ואני אסביר לכם גם למה הזמנתי דווקא אותו. אז הנה המתן, תראו איזה קטן ויפה הוא, שזה גם אחד הסיבות שהזמנתי אותו. בואו נראה מה יש עוד בפנים. יש לנו הוראות, נכתב תודה ועוד הוראות עם תמונות. פה בטח שם את הקאבל, נראה את הקאבל הזה, קאבל, קאבל של טייפ C, יפה, זה מפתיע, הייתי בטוח שזה מייקרו USB, אבל טייפ C יפה. בואו נפתח. ככה הוא נראה אחורה, כסוף. פה יש לנו את השקע טעינה, טייפ C, סליחה. טוב, אז ככה, אני כבר עובד ומחפש במתן אלחוטי טוב, יש לי כבר כמה, אבל הבעיה שלהם שהם מתאינים ממש לאט. המתנים שהיו לי עד עכשיו הם 10 וואט וזה 15 וואט, אז הוא אמור להטעין הרבה יותר מהר, כמובן שאני אבדוק את זה. הייצור שלו יפה כמו שאתם רואים, הוא מסוגל להטעין שתי מכשירים ביחד, פלאפון ואוזניות או פלאפון ופלאפון, ככה שיהיה מאוד מעניין לראות איך זה עובד גם עם שתיים ביחד. הוא גם אמור להיות ממש בטיחותי ולא להתחמם בכלל. עוד משהו ממש מעניין שיש בו זה אחרי שהמכשיר שאתם מטעינים אותו עם המתן האלחוטי מגיע ל-100%, אז בעצם המתן האלחוטי נכנס למצב שינה וככה הוא מפסיק להטעין אותו, ככה שזה שומר לכם גם לסוללה. אז ככה שיהיה ממש מעניין לראות איך זה עובד. A few moments later. ברגע שאתם מחברים את זה לחשמל, ל-Type-C, מופיע לכם מנורית חיווי פה, בעצם זה אומר לכם את מצב הסוללה. וכמה שכחתי להגיד שיש את המתן בכמה צבעים, יש אותו כמובן בצבע הלבן הזה, יש אותו בצבע שחור ויש אותו בצבע שחור שקוף, בדיוק כמו התמונה עכשיו שאתם רואים. טלפון יחד עם הקייס. אוקיי, מתאים. בואו נראה בצד השני. גם מתאים, יפה. בואו נראה אם זה מתאים לנו את האוזניות. אוקיי, מתאים. בואו נתחיל למדוד. 12%, נראה לכם פה גם את כמה אמור בערך להיות. בואו נבדוק, נראה כמה זמן. אז אחרי 47 דקות יש לנו 50%. אז אחרי שעה ו-52 דקות אנחנו נמצאים ב-80%. האוזניות כבר סיימו להטעין, ואחרי שעתיים 51 דקות אנחנו ב-100%, טעינה מלאה, 100%, שעתיים 51 דקות זה פשוט מעולה. עד היום, בשאר המתנים, סביבות 4.5 שעות היה לוקח לי, הזכרת שזה שיפור מאוד מאוד גדול. אז לסיכום, המתן האלחוטי של חברת בסוס עושה עבודה טובה. ה-15 וואט לעומת ה-10 וואט מהמתנים הקודמים שהיו לי זה שיפור משמעותי. יתרון גדול שיש לו אפשרות להטעין שני מכשירים במקביל, שני פלאפונים, או פלאפון באוזניות, ככה שזה ממש עוזר וממש שיפור לעומת מתנים אחרים. וגם כמובן שהוא ממש יפה, אז ככה שזה גם יתרון, כי זה משהו שרואים. המנגנון ההגנה שלו גם ממש עוזר. ברגע שהטלפון מגיע ל-100%, אז המנגנון ההגנה בעצם מפסיק את ההטענה, שהסוללה לא תיהרס לנו, לא יהיה הטענת יתר, אז ככה שזה גם ממש טוב. בהתחשב במחיר היחסית נמוך שלו למתן אלחוטי, אני אישית ממש אהבתי אותו, אני ממליץ עליו בחום. כמובן שאני שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, פה למטה, ואל תשכחו גם להירשם פה לערוץ, פה בכפתור הסאבסקרייב. ולהפעיל את הפעמון כדי שתקבלו התראה על כל סרטון חדש שעולה.
כי בקרוב אמורים לעלות הרבה סרטונים, הרבה סקירות וגם יהיה הרבה הגרלות, אז מאוד שווה לעקוב. וכמובן אם אהבת את הסרטון, תעשו לי לייק, זה מאוד יעזור לנו. וגם תעקבו אחרי באינסטגרם, וגם תעקבו אחרי הקבוצה שלנו בפייסבוק. יש שם הרבה התראות על דילים חדשים, מבצעים ומשאבים, וכמובן אני מתראה שם על סקירות ומבצעים והגרלות, אז זה מאוד שווה גם לעשות לייק שם. כמובן שאת כל הכישורים אני שם לכם בתיאור של הסרטון. וזהו, תודה שצפיתם, אני מעריך את זה, ונתראה בסרטון הבא. ביי. You read your mind.